بدأ مقدمو البرامج ومحللو القنوات التلفزيونية في حالة ارتباك وحرج بعد أن قالت الرهينة المفرج عنها إن حركة حماس عاملت الأسرى بشكل جيد ووفرت احتياجات النساء والرجال. وبينما رأى بعض المحللين أن تصريحاتها هي بمثابة انتصار لحماس وإن صداها سيصل إلى كل العالم، قلل آخرون من شأن أقوالها باعتبارها مسنة في 85 من عمرها. فيما قالت قيادية سابقة في الموساد إن أقوال الرهينة المفرج عنها كان يجب أن تصل إلى المخابرات فقط وليس إلى عامة الناس. מנהרות שהאדמה היא לחה ויש לחות כל הזמן, והגענו לאולם גדול שם התרכזנו איזה 25 איש. אחרי איזה שעתיים שלוש הם הפרידו מהקיבוץ שלי, מקיבוץ ניר עוז 5, ואת אותם 5 שמו בחדר לחוד. היו צמודים אלינו משמר שלהם וחובש, והגיע גם רופא ודאג שישלחו לנו פחות או יותר את אותם הכדורים, כדורי בריאות. ככה שכבנו שם על מזרונים. הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה, והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים 3, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות באותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות. אנחנו היינו 5, וכאילו לכל אחד היה מישהו ששמר עליו. היחס אלינו היה טוב. הם דאגו לכל הפרטים, ויש פה מלא נשים ויודעות מה זה היגיינה נשית. הם דאגו שיהיה לנו הכל, שהשירותים ינוקו, הם ניקו, לא אנחנו. ניקו לנו, נתנו חיטויים לזול שם, שלא יהיה לנו בעיה של מחלות, כי בסך הכל הם פחדו ממגפה, ודאגו לכל הצרכים. זה יאמר לזכותם, הם היו מאוד אדיבים, ושמרו שאנחנו נהיה נקיים, שאנחנו נאכל, אכלנו את אותו אוכל שהם אכלו. זה פיתות עם גבינה לבנה, גבינה מותחת ומלפפון. זה היה ארוחה ליום שלם. יש כאן מעבר ללוחמה הפסיכולוגית, ועם כל תעצומות הנפש, ועם כל החוזקה, ובאמת העוצמה שהאישה עברה, וליבנו איתה ועם המשפחה, זה תמונת ניצחון של החמאס. זה מזעזע לומר את זה, זה מחריד אפילו, אבל הוא כל כך מתוחכם וכל כך מיומן וכל כך ברוטלי ורצחני, והתמונה הזאת, ולבוא ולהגיד, התייחסו אליי, לא בעדינות או ברגישות, נתנו לי את התרופות שהייתי צריכה, או את התרופות החלופיות, מבחינת החמאס היום זה הולך להיפמפם בכל או להדהד בכל העולם. הוא פונה לעולם בדיוק עם הדברים האלה. שהיו צריכים להיאמר רק למודיעין, יש דברים שצריכים להיאמר אך ורק למשפחות החטופים, ויש דברים שלא צריכים לצאת לציבור. מכונת התעמולה והלוחמה הפסיכולוגית שדיברת עליה, תעשה מזה בדיוק את מה שאנחנו יודעים. זה הזמן להיערך תקשורתית. אני פונה על המטה של שחרור החטופים, לשים לזה לב ולנהוג באחריות. רקוב, כמו שהיה רקוב באותו בוקר המודיעין, וכמו שרקובה החזית האזרחית, וככה זה רקוב. לא יכול להיות שלוקחים אישה בת 85, שישנה 3-4 שעות בלילה, חושפים אותה בבת אחת לעשרות אם לא מאות עיתונאים, אין שם יד מכוונת, אין שם יד מארגנת, אין שם מישהו שעושה סדר. כל הדברים האלה מקרינים חוסר יד מכוונת. אין פה ממשלה, למה מישהו לא מארגן את זה? מה זה האחריות של בית חולים? אתה רואה, איכילוב ארגנו את זה. אבל זה לא אחריות. זה כלי מאוד משמעותי היום, חבר'ה, כל מילה שהיא אומרת. יכול להיות שאמרו לה להגיד כך, יכול להיות שאמרו לה להגיד אחרת, אני לא יודע, אני לא ישבתי בתדרוך שלה. אבל בכל מקרה, מה זה מראה? זה מראה ברדק. זה מה שזה מראה, ברדק. ומי שיסתכל על זה אומר, יש פה ברדק במדינה. השיח, בתשובה לשאלתך, בין הדרג הצבאי לדרג המדיני צריך להיות הדוק ורציף. אני לא מתרשם שזה ככה, אני חייב לומר את זה בכאב ובאחריות, אני לא מתרשם שזה ככה. אני יודע שראש הממשלה לא ביחסים טובים עם שר הביטחון, אני יודע שהשיח בין רגיל לא טוב. אני יודע שיש שם את גנץ ואיזנקוט, ואם זה לא ככה הם צריכים לצאת החוצה ולהעיד עדות על הדבר הזה, זה התפקיד שלהם, הם נושאים באחריות.
مستمرون معكم في